רק להפקיד את הצ'ק הסלולרי צועק אבל אני מתחמק היה לי יום רע אין לי עבודה אבל אבא יעזור לי לשלם שכר דירה שיחה בריאה על כלכלה נכונה כפית שמנת באזור המפסעה היה לי יום רע לא טוב אבל אבא יעזור לי לשלם את החוק כי יש לי אבא עורתי יש לי אמא מורה טלוויזיה בחדר מס הכנסה אני לא עשיתי דבר אבל יש לי הכל ואם אני רעב אז יש לי מה לאכול נקום בבוקר ומחר יום חדש אני בחור ספונטני במצב משומש עיניים פצועות היא מבקשת עוד היא מלוכלכת מבפנים נראה שיש לי מה ללמוד הולכים לטייל בפארק הלאומי פרצה למלחמה שכחתי מי נגד מי עשיתי אפצ'י השלטון התחלף צהריים בבריסל אולי זה כיף שיש לי אבא אותי יש לי אמא מורה טלוויזיה בחדר עשיתי דבר, אבל יש לי הכל ואם אני רעב, אז יש לי מה לאכול כי יש לי אבא פרופסור המנכ״ל, מדברים פה על ניתור לא מרגיש אותו בגלל כמה אני נראה מרחק שנות אור נקנה אתה בזול ואז נבגור ורוקר נבגור שיחות של אחד על אחד עם כולכם ואני בטוח שזה היה מרתק בשבילכם וגם בשבילי אבל בעיקר בשבילכם אבל אין זמן, אנחנו לא נצא מזה אני אמשיך במתכונת הזאת של 15,000 על 4, אוקיי? ביוקר!